ברשות קודשא בריך הוא שכינתי, השוכן בבית הזה, ברשות הקהל, ברשות הרבנים, ברשות הרב אלישע. היום יש לי אזכרה לסבתא ואני רוצה להגיד כמה דברים לעילוי נשמתה ונתחבר לדברים של רבי שמעון בר יוחאי בהידרה. כולם שואלים האם זה שעולים להר הבית זה גורם לפיגועים, לבלגן, או הפוך, זה שעולים להר הבית זה מה שגורם לשקט. אז קודם כל אנחנו רואים במציאות שכשהיהודים לא נמצאים בהר הבית יש פה דגלי אש"ף וחמאס ובלגן ופרעות ואבנים וזיקוקים, וברגע שעם ישראל חוזר, חוזר השקט והשלום והשלווה. אבל זה לא דבר סתם, זה לא דבר פשוט, אלא יש בזה סוד מאוד עמוק. קודם כל התורה אומרת לנו, אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו, ונתתי שלום בארץ, שכבתם ואין מחריד, נשבתי חיה רע מן הארץ, וחרב לא תבוא בארצכם. זאת אומרת, אם אנחנו עושים את רצון השם, אז השלום חוזר, ואם לא, אז לא. אבל בצורה יותר עמוקה, אנחנו לומדים מרבי שמעון בר יוחאי, המשפטים האחרונים שהוא אומר לפני פטירתו, הוא אוסף את התלמידים, הוא אומר להם, אני רוצה לגלות לכם את כל הסוד שאני רוצה לגלות לכם ביום האחרון של חיי. הוא מסביר את הפסוק, הנה מה טוב ומלא עם שבת אחים גם יחד, כשמן הטוב על הראש יורד על הזקן, זקן אהרון שיורד על פנים טוב, כטל חרמון שיורד על הררי ציון, כי שם ציוותנו את הברכה חיים עד העולם. ואז הוא אומר ככה, היי מטרוניתא, כשהשכינה כד התחברת עם מלכה, כשהשכינה מתחברת עם המלך בקודש הקודשים, כל עלמין מתברכן, כל העולמות מתברכים, והשתכחו בחדוותא דקולה, ואז יש שמחה וחדווה בכל העולמות. נדלג. ומטרוניתא לא מתברכה, אלא בכלל הדתלת לאילן, דהינו נצח עוד יסוד, מתבסמה, מתברכה, באתר דקרי קודש הקודשים דלתתא, דכתיב כי שם ציווה אדוני את הברכה, חיים עד העולם. וכך הוא ממשיך, ונגיד על ברכה בכל שייפה גופה, עדינו נקנה צבקות, והוא נגידו באתר תתכנש וכולי וכולי, ההוא חסד, אי לקודש הקודשים, נכתיב כי שם ציווה אדוני את הברכה חיים עד העולם. מה למדנו רבי שמעון בר יוחאי? במה תלוי הברכה והחיים והשלום בעולם? בזה שיהיה ייחוד בין הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל בקודש הקודשים. אז יש ברכה, כי שם ציווה אדוני את הברכה חיים עד העולם, ואז יש ברכה וחיים ושלום. ציווה השם אדוני הברכה חיים עד העולם. לעומת זאת, אם חס ושלום השכינה לא נמצאת, והשכינה נמצאת עם הבנים, האם רובצת על הבנים, ושולט בארמון, מה שנקרא הג'יהאד והחרב, אז כל העולם בחרב, ויש פיגועים, ומי שולט בארץ, אז פתאום יש אסונות ופיגועים וחורבנות, ולא מבינים למה. אבל ברגע שהבנים חוזרים, והאם רובצת על הבנים, והשכינה חוזרת, ואנחנו עושים ייחוד בקודש הקודשים, כשאנחנו עומדים פה ומתפללים, אנחנו שולחים את השכינה לקודש הקודשים, והיא באה לפני השם, ונעשה ייחוד, ואז הקדוש ברוך הוא פותח את צינורות הברכה, כטל חרמון שיורד על הררי ציון, כי שם ציוונת את הברכה, אזי, כמו שאומר הזוהר, אי מטרוניתא כד התחברת עם מלכה, כל עלמין מתברכן, והשתכחו בחדוותא דקולה, כל העולמות מתברכים, ויש ברכה וחיים ושמחה ושלום, ופתאום יש שקט, למרות שזה לא הגיוני, אבל דווקא כשאנחנו פה, חוזרת הברכה. אז יהיה רצון שנבין את השורש של הדברים, ללכת בחוקותיו של הקדוש ברוך הוא, להחזיר שהיה משכני עליכם, והייתי לכם לאלוקים, ואתם תהיו לי לעם, ושהקדוש ברוך הוא יחזור לשכון בהיכלו, להתייחד עם רעייתו, ואז הברכה והחיים והשלום יחזרו לנו וגם לכל העולם כולו. יברככם אדוני מציון, כמו שאומר הנביא ישעיהו, נכון יהיה עבד השם בראש הערים, ואזי לא יישא גוי גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה. כל טוב לבית ישראל, ברככם השם מציון.